תראה, כשהייתי ילד, אני תמיד זוכר את אבא שלי יוצא בבוקר מוקדם לעבודה, תמיד הוא היה חוזר מאוד מאוחר, תמיד כולם סיפרו לי איזה עורך דין מוצלח הוא. תמיד, כשזה הגיע איפשהו לכסף, משהו שם לא הסתדר לי כשהייתי ילד. כשלכולם בכיתה היה את הסמארטפון החדש, ואני גם רציתי, אני זוכר אני באתי וביקשתי ממנו, והוא תמיד אמר לי, אמיר, בוא, אולי עוד כמה חודשים, ייכנס לי איזה תיק, איזה משהו, תקופה קשה, בוא נדחה את זה קצת. שאלתי אותו, אבא, אתה עובד כל כך קשה כל החיים, למה אתה לא מתפרנס כמו שצריך להתפרנס? אבל בסופו של דבר הוא סיפר לי שהוא הסתמך על פה לאוזן, ולנסות לגרד עוד לקוח מפה, ולגרד עוד לקוח משם, וזה מה שעצר אותו כל השנים. והוא לא עשה את הדבר החשוב ביותר, לנסות להכניס לעצמו עבודה, הוא רק התרכז בהקשר המשפטי. סתם, זה לא סיפור אמיתי, פשוט רציתי לגעת לכם קצת ברגש. בואנה, עורכי דין אשכרה יכולים לחיות בסרט. ללבוש את החליפות הכי יפות, לקבל סטטוס גבוה מהחברה, אבל בסופו של דבר, אם אתם עושים 10-15 אלף שקל בחודש, לא בשביל זה התחלתם את זה. אז במקום לחכות שהטלפון שלכם יצלצל, תתחילו לעשות מעשים. תירשמו פה, נקבע איתכם שיחת ייעוץ עוד היום, אני אישית יבוא, ייעץ לכם מה הנישה המשפטית הכי טובה שלכם, ואני אישית אדאג לזה שהטלפון שלכם לא יפסיק לצלצל.